מצד אחד יש פערים בין הפסוקים לבין חז"ל. בעצם בעיקר מה שנרצה לעשות בשיעור פתיחה, לנסות ולראות את המעברים, ואולי אפילו לראות את הבסיס ואת התשתית של ההבנות של חז"ל בתוך הפסוקים עצמם. טוב, אז אנחנו מסכת סנהדרין, והמסכת בפרק הראשון כבר באה ובונה לנו מבנה של מערכת המשפט, שבגדול אפשר לחלק אותה לשלוש ערכאות. יש את הסנהדרין הגדולה, שזה 71 זקנים, שיושבים משכת הגזית, וכן, התחלתי מהסוף, אבל זאת הערכאה הכי גדולה ומרשימה, עם הסמכות הכי גדולה, ובעצם הם, כן, יש לדון בדיוק מה בדיוק התפקידים שלהם, אבל בגדול הם המנהיגים, הם אלה שיש להם גם כן אחריות על נושאים לאומיים, מוציאים למלחמה וכו', והם גם כן מוסרי התורה, כן, כלומר הם מפרשי התורה ומוסרי התורה, והפרשייה בתחילת בפרשת שופטים שמדברת כיפלים אחד דבר למשפט וכו', הפרשייה של זקן ממרא, כלומר בעצם הם אלה שאחראים על התורה, הם מתקנים, הם דורשים, וזאת, כן, רכאה ששווה, כאילו נצטרך עוד לדון בה ולדבר עליה, אבל זה נושא אחד. יש לנו את הבית דין, את הסנהדרין הקטנה, שזה בית דין של 23, שזה הבית דין של דיני נפשות, ויש לנו את הבית דין של 3, שבעצם בעיקר נעסוק בהם היום, והמסכת פותחת בהם. המסכת נקראת מסכת סנהדרין. למה מסכת סנהדרין? בגלל שרוב משניות המסכת עוסקות בסנהדרין, או בסנהדרין הקטנה, בעיקר בסנהדרין הקטנה, כן, כל הנושא של מיתות בית דין, שזה תופס את הנפח המשמעותי, כן, המעבר מדיני נפשות, דיני אמונות, דיני נפשות, מתרחש בפרק רביעי. פרק רביעי ואילך, הכל עוסק בדיני נפשות, דיני נפשות, זה סנהדרין קטנה. וממילא, רוב המסכת עוסקת בסנהדרין, ולכן המסכת נקראת סנהדרין. מבחינת המונחים, ופה איזשהו פער בין הפסוקים לבין חז"ל, שאני לא יודע מה, אם יש לזה משמעות ומה המשמעות, אבל קודם כל בתורה אנחנו מוצאים את השופט, ואצל חז"ל זה דיין. משפט ודין, דבר המשפט, כן, ואצל חז"ל זה הכל דין ודיין, ודן, כמו זה המונח שכל הזמן חוזר, אז יש לזה מקור בפסוקים, איפה יש בפסוקים את העניין של המונח של דין? בין דין לדין, כלומר זה מופיע, אבל בתורה כל הזמן השופט, ושפטו, וכמשפט, ופתאום בעולם שחז"ל זה דין, לא יודע מה המשמעות של הדבר הזה, אם יש איזה משמעות, וכן, כמובן שגם מונח סנהדרין כשלעצמו, הוא מונח חז"לי, שגם כן לקוח מהשפה היוונית, סנהדרין, זה כן, זה מועצת העם, מושב, כן, אז זה גם כן מונח שהוא מונח של חז"ל בהשפעה היוונית. טוב, השאלה, אני עכשיו עובר לפסוקים, השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול, זה כמה, אני משתמש בשפה של חז"ל, בסדר? כמה דיינים יש בבית הדין, על פי התורה? כמה דיינים יש? אז מה התשובה? לא סנהדרין, עכשיו בבית דין של 3. כמה דיינים, בסדר, בית דין של 3 בחז"ל, אני שואל כאילו בתורה, כמה דיינים יושבים במשפט, בדין? לא ברור, אז מצד אחד משתמע שאחד, איפה רואים שדיין אחד? משה רבנו דן לבד. יש עוד פסוקים שמשתמע מהם שאחד דן? מה זה עשרה? זה בדיני נפשות, שזה יהיה אחרי זה סנהדרין הקטנה בדין של 23. אני מדבר עכשיו על הערכה הכי מינימלית, בסדר? יש עוד מקור שבו אפשר להבין שמדובר על דיין אחד? דווקא שם אני רוצה לומר שזה לא אחד, כן? שירשיעון אלוהים, אז לשון רבים. אבל בפרשייה של כיפלים אחד דבר, אני בדברים, פרק י"ז, פסוק ט', ובתה אל הכהנים הלוויים ולשופט אשר יהיה בהם היום. בעצם יש פה שופט אחד שאתה בא אליו. כן, ודרשת וגידו לך את דבר המשפט.
אז זה מצד אחד. מצד אחד יש לנו את משה רבנו, שהוא שופט יחיד, יש לנו את הפרשייה פה בפרשת שופטים, שזה גם כן שופט יחיד. מצד שני, יש גם כן הקשרים אחרים שמשתמע שזה לא מספיק אחד, אלוהים, אז יכול להיות שזה באמת כי משתמע שזה רבים. חוץ מזה, איפה בדברים? נכון, הצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, נכון? זה בדברים פרק י"ט פסוק י"ח, סליחה, לא, זה בקפי, בדברים פרק קפי. קרי בין אנשים בתחילת הפרק וניגשו אל המשפט, שפטום, כן? נכון, והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע. כן, אחרי זה כתוב, והם בין הכות הרשע והפילו השופט והיכהו לפניו כדי לרשות המספר, אבל פה זה כבר הביצוע של הדין, כלומר הפילו השופט, כן, אבל זה כבר הביצוע, כלומר אחרי שהרשיעו, הצדיקו והרשיעו, אז בעצם יש את החיוב, ואז הפילו השופט והיכהו, בסדר, אז הביצוע של הגזר דין, אז יהיה גם כן לפני שופט. וגם אולי בדברים בפרק י"ט, ועמדו שני האנשים אשר להם הריב לפני אדוני, לפני הכהנים והשופטים אשר יהיו בימים ההם, ודרשו השופטים היטב, הנה את שקר העד, את שקר ענה באחי, ועשיתם לו כשדם לעשות לאחי באתר מקרבך. בעצם פה יש לנו שופטים, והשאלה באמת כאילו מה אנה אנו באים, כאילו באמת שופט אחד או שופטים. אז מה שאני רוצה לומר, שבאמת שמסתכלים מעיינים הפסוקים, אנחנו יכולים לראות שלשופטים יש כמה תפקידים. בעצם זה שם כללי, שופטים, יש לנו עוד שם לשופטים, שזה אלוהים, ואולי עוד שם, איזה עוד שם יש לקבוצה הזאת של לבית דין? מה? ידע זה כבר יהיה בסנהדרין הקטנה, כלומר זה כבר יהיה 23, אבל עוד שם לזקנים, בסדר? זקנים זה עוד שם שאנחנו מוצאים לקבוצה הזאת. במשנה, כן, בעצם בפרק הראשון של מסכת סנהדרין, שזה מסודר ביחד, אנחנו מוצאים כל מיני תפקידים של הבית דין של שלושה, בית דין של שלושה שלהם כל מיני תפקידים. ומה שאני רוצה בעצם לראות זה לנסות ולעבור על התפקידים השונים, ואני רוצה גם לטעון שיכול להיות שמהתפקידים השונים נגזר מקור הסמכות של הבית דין, לפי התפקיד שלו, מה הסמכות שלו, מה מקור הסמכות, והדבר הזה גם משפיע בסופו של דבר על כמה דיינים אנחנו צריכים. וככה אני רוצה בעצם ליישב כביכול את הסתירות שבין הפסוקים. טוב, אז בואו נתחיל לפי הסדר. המפגש הראשון שלנו עם המשפט, זה פרשת יתרו. משה רבנו, בפרק י"ח, ובעצה של יתרו למשה רבנו, אז משה רבנו אומר, ויאמר, משה לחותנו, כי יבוא אליי העם ידרוש אלוהים, אני קורא שם בפרק י"ח פסוק ט"ו, עכשיו ט"ז, כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. הרמב"ן, הפירוש שלו, כן, שראיתם, מדבר על שלושה תפקידים של משה רבנו, בעצם הוא עשה שלושה דברים, מה הוא עשה? א', כי יבוא אליי העם ידרוש אלוהים, מה זה לדרוש אלוהים? רבי, בסדר? כאילו בוא תתפלל בשבילנו, תברך אותנו, תגיד לנו עתידות, הוא גם נביא, אבל זה דרישת אלוקים. זה דבר אחד. דבר שני, זה משפט, ושפטי בין איש ובין רעהו, הוא בעצם באים אליי למשפט. ודבר שלישי, זה הודעתי את חוקי אלוקים ותורותיו, שזה בעצם הודעת התורה. ואז, מה ש... פרטים אנחנו נלמד כאילו שיעורים, או באים אליו לשאול שאלות? אני מניח שגם וגם. ואז בעצם מה שיתרו הציע לו זה להוריד ממנו את המשפט. במקום שאתה תשפוט, נבוא לטיבול, אז זה שאתה, כן, יבוא אליך עם לדרוש אלוקים זה בסדר, כן? ואחרי זה הרמב"ן כותב פסוק י"ט, שאולי אפילו רוצה למסד את זה עוד יותר, שמשה רבנו יהיה באוהל מועד, ואז זה הרבה יותר מובהק שיש פה דרישת אלוקים, בן אדם מגיע למשכן, ואז הוא פוגש את משה רבנו, באמת, הוא לא שופט.
משה רבנו, כן, הוא רבי, אז אתה בא אליו כדי לדרוש אלוקים, אתה בא אליו כדי שדרך את חוקי אלוקים ותורותיו, אבל אתה לא שופט, ואת המשפט מי שיעשה, יעשו אותם שרי אלפים, שרי מאות וכו'. לא את כל המשפט. נכון, נכון, עכשיו עדיין אומר יתרו שאת הדברים הקטנים אז הם יעשו, דברים הקטנים יבואו אליך. מה הציור? על מה מדובר? לכאורה בפשוט מדובר על שני אנשים שיש להם סכסוך, והם באים, תמיד הם הגיעו למשה רבנו, ומה הם שאלו אותו? מה הם רצו ממנו? מה התורה אומרת במקרה כזה? כן, הם לא יודעים מה לעשות. הם באים ברצונם, נכון? בעצם היוזמתם, הם, כן, שניהם באים למשה רבנו, ובעצם במובן הזה, כן, אין פער מאוד גדול בין הודעתי להם את חוקי אלוקים ותורותיו, להם שפטי בני שבן ראו, ובעצם השפיטה היא בחושן משפט, והודעתי את חוקי אלוקים, כן, בדברים אחרים, יכול להיות, לא כמו הרמב"ן, שאולי בעצם זה באמת מחובר, כלומר, אני מודיע להם את חוקי האלוקים בדברים שקשורים לשפיטה שבין איש ובין רעהו. כלומר, הם בעצם רוצים שאני אגיד להם מה הקדוש ברוך הוא רוצה שיקרה במצב הזה. את זה, את הדבר הזה, משה רבנו מעביר הלאה לשרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות, שאת הדברים הקטנים הוא פשוט לימד אותם, יש דברים פשוטים, כן? עדיין יש כל מיני דברים שמסובכים, מחלוקות בין הקצות והנתיבות, כל מיני דברים הרבה יותר מורכבים. טוב, אז זה צריך את משה רבנו, אז זה יבואו אליו וישאלו אותו. אבל בזה שהוא יכול להעביר את זה לאותם שרים, זה בעצם אומר שמדובר פה על איזושהי הנחיה, הוראה, ובהקשר הזה, במובן הזה, אז משה רבנו לבד יכול לעשות את זה, וגם כן אחרי זה הוא יכול להעביר את זה הלאה, לאותם שרי אלפים שרי מאות, שהם גם כן יעשו את זה לבד. במצב הזה, בסיטואציה הזאת, ששני אנשים באים ואומרים למשה רבנו, תגיד לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. מה מקור הסמכות של הדיין? מאיפה הסמכות מגיעה? מהאנשים, בעלי הדין. בעצם הם אלה שמעניקים לו את הסמכות, כי הם באים אליו, אומרים לו משה רבנו, תגיד לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה במצב הזה. מציאות כזאת, מספיק דיין אחד. כאשר הדיין הוא בעצם מורה הוראה, כאשר הדיין הוא בעצם בא לומר לי את ההלכה בחושן משפט. אז הוא לא צריך סמכות מאוד גדולה, בגלל שבסופו של דבר, מי שמעניק לו את הסמכות זה בעלי הדין שבאים לשאול אותו את השאלה. אחרי זה אנחנו נראה בהמשך בפרק זה בורר לא אחד, כאילו פרק שלישי, אז נראה שיש דבר כזה בדין של בוררים. עד היום יש דבר כזה בדין של בוררות. כן, היום בדי דין, לדיני ממונות, כן. על פי ההלכה בעצם אין להם סמכות משפטית, בגלל שעל פי החוק, אז אין סמכות לבדין. בדין יש לו סמכות רק בהקשרים של דיני משפחה ודברים כאלה. אבל בדיני ממונות אין סמכות. אז מה זה כל הבתי דין גזית וכל הבתי דין האלה שדנים דיני ממונות? אז מה התשובה? יש דבר שנקרא כתב בוררות. כלומר, שני אנשים באים וחותמים שניהם על כתב בוררות. כתב בוררות הזה בעצם אומר שיכול לדון, עקרונית, תיאורטית, יכול לדון להם איך שהוא רוצה. הם בחרו בו כבורר. עכשיו אנחנו, בגלל שאנחנו הולכים על פי ההלכה, אנחנו בוחרים בדיין שיכריע את ההלכה על פי, שיכריע את הדין על פי ההלכה. מבחינה משפטית, כן, מבחינה חוקית, אין לזה תוקף. אחרי שאנחנו מקבלים את הפסק שלו, את הדין שלו, אז זה בעצם דין של בוררות. במובן הזה משה רבנו, הוא כביכול, במובן מסוים, לא, זה לא בדיוק כמובן, כן? הוא זה שמורה, אומר את ההלכה, אומר את התורה, הוא מלמד את התורה, אבל סוג של בוררות, ולכן הדבר הזה יכול להיות גם באחד, ובסוף אותם שרי אלפים ממשיכים את הנקודה הזאת, את אותו דבר, את אותו סוג של הוראה, ומלא גם שם מספיק דיין אחד. פרשייה דומה בהקשר הזה, זה מת הפרשייה בפרשת שופטים, שהזכרנו קודם. שגם שם, כי פעלים לך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע. ואז קמת ועלית, אל השופט אשר יהיה בימיהם. מה רוצים ממנו? מה רוצים מהשופט הזה? מה אני מבקש ממנו? מה? אני בא אליו לשופט, מה אני אומר לו? תגיד לי, מה ההלכה? אז יש תמי טהור, יש מותר אסור, כן, יש לי בעצם איסור ויתר, יש לי, כן, טומאה וטהרה, ויש לי חושן משפט בין דין לדין. אז בעצם מה אני רוצה? אני רוצה מהשופט הזה, תגיד לי מה הדין, תגיד לי מה ההלכה. מצבים האלה, אז כמו שזה בסדר לאיסור ויתר, זה נכון גם לטומאה וטהרה,
כן, אולי זה הכהנים, הלווים והשופט, כל אחד והתחומים שנוגעים אליו. בסדר? אז כל אחד מורה בתחומים שהם התחומים שלו. והשופט בעצם במובן הזה, הוא מורה הוראה בתחום של חושן משפט, בתחום של המשפט. ובזה הוא שופט, בזה שהוא מורה הוראה. ולכן מספיק שופט אחד, לא צריך יותר מזה. למה? כי שוב, מקור הסמכות זה השואלים, פונים אליו, באים אליו בשאלה. בסדר? אז הוא לא צריך סמכות בסוף. יש לו את הסמכות כמובן להורות את דבר השם. אבל מבחינת הפסיקה והשפיטה, כמו שכן, לא צריך סמכות צריך ידע תורני, אבל לא צריך סמכות כדי להיות פוסק, מורה הוראה. ביסו ויתר, בן אדם, כן, אתה רוצה, תשאל אותי, אתה רוצה תשאל מישהו אחר, כאילו אתה בא אליי, אתה רוצה לשאול אותי, כי אתה חושב שאני יודע, בסדר, אז אני אין לך תשובה. כמובן שאני צריך לדעת, אם אני לא יודע, אז אני אגיד ללך למישהו אחר, כי אני לא יודע. אבל חוץ מזה שאני צריך לדעת את דבר השם, בסוף אין פה שום סמכות, בגלל שבעצם הפנייה, הסמכות מוענקת על ידי מי שבא לשאול את השאלה. אני אומר לו מה התשובה וגמרנו. בסדר, אז זה השופט. בצד האחר אנחנו מוצאים, בפרשת משפטים, באמת את הסוג האחר של השופטים, שהם באמת קרויים אלוהים. בפרשייה, בפרק כף ב' בפרשת משפטים, בשמות, כי תן איש עליו כסף או כלים לשמור, וגונה מבית האיש, אם ימצא הגנב ישלם שניים. אם לא ימצא הגנב ונקרא בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו מלכת רעהו. כן, נקרא בעל הבית אל האלוהים. כלומר, פה מדובר על שבועה. השבועה דורשת סמכות. המכילתא, כן, שואלת, אולי באמת אלוקים, הכוונה אלוקים ולא אלוהים, זאת אומרת, בעצם אולי באמת מדובר על הקדוש ברוך הוא, ומה זה נקרא בעל הבית אל האלוהים? איך אפשר לשאול את הקדוש ברוך הוא אם הוא גנב או לא גנב? הורים ותומים. בעצם המכילתא מעלה פה אהבה אמינה, שבאמת צריך את הקדוש ברוך הוא בתמונה, בסיפור הזה. אז אומרת המכילתא, לא, הכוונה לא להורים ותומים, אלא לאלוהים כאלה שמה הם יכולים לעשות? איזה פסוק המכילתא מביאה? אשר ירשיעון אלוהים. זה אלוהים שיש להם סמכות להרשיע. השבועה נתפסת כהרשעה, כאיזושהי יצירת חיוב, אני מחייב אותך בשבועה. פה צריך אלוהים, פה צריך סמכות של הקדוש ברוך הוא, פה צריך להיות בא כוחו של הקדוש ברוך הוא במשפט, שבעצם מקור הסמכות שלי זה הקדוש ברוך הוא, ואז זה בית דין כזה שיכול גם כן לבוא ולחייב את אחד מהצדדים, לחייב אותו שבועה, או יותר מזה, לחייב אותו ירשיעון אלוהים. מה זה ירשיעון אלוהים? להעניש אותו, למשל בפרשה הזאת בעצמה, אשר ירשיעון אלוהים, מה יעשה? מה עושים האלוהים במקרה הזה? ישלם שניים לרעהו. ישלם שניים לרעהו. למה מי אתה שתחייב אותי כפל? מה מקור הסמכות? מה פתאום שהגנב ישלם כפל? זה כנס, זה עונש, זה ענישה. פה צריך סמכות. ירשיעון אלוהים. פה צריך איזשהו כוח של הבית דין, שלא רק להגיד מה ההלכה, אלא גם בעצם לחייב את אחד מהצדדים בענישה. שבועה זה סוג אחד של דבר כזה, וכנס זה סוג נוסף של דבר כזה. פה זה כבר משהו אחר. פה זה, כן, הם באים בשם השם. מה הסמכות שלהם? מקור הסמכות? הקדוש ברוך הוא. הם כביכול באי כוחו. וזה התוקף שלהם. ושם יכול להיות שאחד לא מספיק. שם צריך כבר הרכב. שם צריך איזה קבוצה, אגודתו על ארץ יסדה. הגילוי האלוקי, כן, הוא צריך איזושהי קבוצה של אנשים, כמה, מיעוט רבים שניים, אולי צריך שלושה, בסדר, נראה את זה בהמשך. אבל פה כבר זה לא עוד, להורות הוראה, צריך מישהו שיודע מה ההוראה. אין לי פה מעמד של גילוי, של איזה אירוע מיוחד, יש פה מישהו שצריך לדעת מה ההלכה, ולהגיד את ההלכה. מספיק אחד שיודע את ההלכה, למה צריך שיהיה מישהו לידו? למה צריך שיהיה עוד מישהו לידו? לא צריך אף אחד לידו. הוא יכול להגיד לי מה ההלכה וגמרנו. הוא לא יודע, יכול להיות מישהו אחר. פה מדובר כבר על התרחשות, על אירוע.
יש פה גילוי, יש פה השראת שכינה, יש פה איזושהי מציאות שכן, הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך הדין, דרך המשפט, במובן הזה, כן, ואז צריך כבר שיהיה פה הרכב, צריך, אגודתו על ארץ יסדה, צריך שיהיה פה כבר איזה, כן, איזה חבורה, איזה קבוצה, איזה, כן, הרכב, צריך שיהיה פה הרכב שיש לו את הסמכות ואת התוקף האלוקי לבוא ולפסוק ולהכריח. והדבר הזה מתגלה גם בהקשר של הנישה, לא רק הנישה בתוך החושן משפט, אלא גם הנישה בהקשרים אחרים, נכון שזה הפסוקים בשופטים ובקיטצה, נכון? בספר דברים. מה שקראנו קודם, גם פרק י' ת' כי יקום את חמאס באיש לענות בו שרה. מדובר על עד שבא, כן, מעיד עדות שקר בחברו. זה פסוקים קשים, כן, חזל דרשו את זה על ידים זוממים, זה פסוקים שעל דרך הפשט הם קשה, קשה להבין אותם. ועמדו שני אנשים אשר להם הריב לפני אדוני, לפני הכהנים והשופטים, אשר באים ההם, ודרשו השופטים היטב, והנה את שקר הילד, שקר ענה באחיו, ועשיתם לו וכו'. כלומר, פה בעצם מדובר על מצב שיש פה אנישה. איך שהוא נקרא את הפסוקים האלה, יש פה אנישה. הם מענישים את האדם. זה אנישה של עדים זוממים, של עד שקר, מענישים אותו. כדי להעניש אותו, צריך שיהיו שופטים, צריך פה הרכב, צריך אלוהים. אז בעצם השופטים, יש לנו שופטים ושופט, כאילו. השופט הוא מורה הוראה. זה משה רבנו, זה הפרשייה בפרשת שופטים ודרשת ויגידו לך, אבל יש לנו שופט שזה שופטים, שזה בעצם הרכב, שזה אלוהים, זה השופטים בשבטם כאלוהים, כן, שאז בעצם יש להם סמכות לבוא ולהעניש, והקשר נוסף זה הקשר של תחומים אחרים של הנישה, בכלל שלא קשורים לחושן משפט, זה מה שיש ב... כי יריב בין אנשים, וניגשו אל המשפט ושפטום והציקו את זה גרשות הרשע, והם בינקות הרשע, ופילו השופט להיקעו לפניו כדי רשתו במספר, כבר בעצם מזה לומדים את כל הנושא של המלכות, בכלל, יש לנו במשנה מחלוקת לגבי מקום בשלושה, בעשרים ושלושה, בכל מקרה, ברור שמשהו מדבר על הנישה, שוודאי שהנישה כזאת, שהיא לא קשורה למשפט, אז פה כבר צריך את, את השופטים, פה צריך כבר את ההרכב של, של השופט כאלוהים, שיש לו סמכות, סמכות כבא כוחו של הקדוש ברוך הוא, ובעצם זה מה שנותן לו את התוקף. כן. באלוהים? כי קודם כל, שנייה, קודם כל אנחנו רואים, בסדר? אנחנו רואים שבפסוקים יש שופטים ויש שופט, כן? עכשיו, אני מאוד מבין שבניגוד, כן, לשופט, למי שבא להגיד לי מה ההלכה, שמספיק אחד, פה צריך שיהיה איזושהי נציגות. צריך שתהיה איזושהי קבוצה של אנשים, שהם בעצם, בתוכם יש השראת שכינה. האם יכולה להיות אחרת? תיאורטית אולי כן. כלומר, יכול, זה לא מוזר לי להגיד, קודם כל משה רבנו, כן, היה בו גם את הצדדים של הסמכות כמובן, משה רבנו גם יש לו דין של מלך, אמרו שאתה לו סמכות גם, זה לא רק השופט שלו, זה בעצם איזושהי הוראה. אבל תיאורטית יכול להיות גם אדם, יכולתי להיות על דעתי, אדם יחיד שיש לו גם כן סמכות של אלוהים. אבל כשאני מוצא בתורה שיש דרישה לרבים, בהקשרים כאלה, אז אני גם את זה, אני מאוד מבין ויכול להסביר. כן, שבסוף השראת שכינה היא תלויה בדעות, היא תלויה בקבוצה של אנשים, היא תלויה בזה שיש... לא רק איש אחד, אלא שיש מעבר לזה, יש יותר מאדם אחד. בסדר? מה שאני בעצם עניתי לך, אני לא התחלתי מזה שההיגיון אומר שבשביל אלוהים צריך רבים, ואז בעצם, כן, אני הפוך, אני מוצא בתורה שיש לי בעצם שני סוגי שפיטה, וכאילו אני, כן, אני גם רואה את זה בהמשך, אנחנו נדבר, נזכיר כאילו עוד מעט, כאילו שזה, זה משך גם בסוגיה, אבל אני רואה שיש, ואני אומר, כאילו, אני חושב ש... שאני יכול להסביר את זה, זה מה שאמרתי, אני יכול להסביר את זה, אני יכול להסביר, וזה נשמע לי הגיוני אחרי שזה כתוב, שכדי לבוא ולהגיד מה הלכה והדין, אז מספיק שופט אחד, אבל כדי להיות ייצוג, ייצוג של אלוהים, להיות ייצוג של, כן, של הקדוש ברוך הוא, אז פה צריך קבוצה. מהי הקבוצה? בסדר, אז זאת תהיה שאלה, כן, מה זה בעצם, מה ההגדרה של הקבוצה הזאת? הלכה שלושה, כן, אבל השאלה, בסדר, רק בשביל, כן, בית דין שקול, או שיש דרישה לכתחילית של שלושה, בסדר, זה סוגיה בדף בית עמוד בית, דף ג' עמוד בית, וזה גם כן המכילתא שראיתם.
אני במשפט אחד, אני אזכיר רק שבעולם של המשפט הכללי, להבדיל, אז יש גם כן דיבור על סוגים שונים של דינים. יש דינים, יש משפט שהוא קשור, כן, לעולם האזרחי, יש משפט שהוא קשור לעולם הפלילי. כלומר, בעצם העולם האזרחי זה כל מה שקשור ליישוב הסכסוכים בין אנשים. בעולם האזרחי בעצם אין לי תביעה כלפי בן אדם. כן, מה שייך לעולם האזרחי, כל מה שקשור לסכסוכי שכנים או כל מיני מצבים שבין אדם לחברו. שזה סוג אחד של דין. ויש דין אחר שהוא הדין הפלילי. הדין הפלילי בעצם בעולם של המשפט החילוני, אז זה החברה, כן, נגיד בבית משפט, אז כן, יש את הפרקליטות, או לא משנה מי, שהחברה תובעת את פלוני על זה שהוא עשה איזשהו מעשה פלילי. כן, החברה באה כנגדו. בתורה, זה לא החברה באה כנגדו, אלא בעצם הקדוש ברוך הוא בא נגדו. התורה באה נגדו. התורה שכן אומרת מה נכון, כן, לכן התורה באה נגדו גם כן כשמדובר על בן אדם למקום, לא בן אדם לחברו. מי התובע כאשר מדובר על אחד שחילל שבת? עם ישראל, כאילו מכוח התורה. ואותו דבר גם בעולם של הכנסות, או הענישה, בן אדם לחברו. גזלן, בסדר, מישהו שהוא גזל לחבר שלו. אז מי תובע? גנב, מי תובע? ירשיון אלוהים, הוא משלם כפל, מי תובע? מה לכל הסמכות? שמכוחה אנחנו באים ומחייבים אותו לשלם כפול משהו גנב? כאילו השאלה מי אתם? למה מי אתם? למה שתחייבו אותי לשלם? התשובה זה לא אנחנו, כאילו זה התורה, אנחנו מגלים את רצון התורה. בעצם התורה מחייבת אותך, הקדוש ברוך הוא מחייב אותך. שזה כבר סיפור אחר לגמרי, זה סיפור שכן הוא דומה במובן מסוים יותר לעולם פלילי. עכשיו, יכול להיות שיהיו נפקא מינות בין דברים שבאמת יש בהם צעד פלילי, שיש בהם צעד שבו באמת אנחנו, כן, באי כוחו של הקדוש ברוך הוא, כדי לבוא ולחייב את פלוני בדבר מסוים, למקומות שבהם זה לא הקדוש ברוך הוא, אלא בעצם זה מתוך החברה, כן, אתה באת אליי, אתה יש לך איזה סכסוך עם חבר שלך, ואתה בעצם מגיע אליי, אז אני בא ואומר לך מה, כאילו מה צריך לעשות, מה נכון לעשות, יכול להיות שאחרי זה גם כן, אחרי שכבר באת אליי, אז חייבת את עצמך גם להקשיב לי, ואז אני אוכל גם כן לכפות עליך את הדין, בגלל שאתה בעצם נתת לי את הסמכות, אחרי שנתת לי את הסמכות, אז אני יכול להכריח אותך לקיים את הפסק שאני פסקתי, אבל בסוף, אני לא בא אליך בשם שום אמת אלוקית עליונה, אני בא אליך בשם, כן, הסדר הציבורי, כן, לצורך בעצם לבוא ולדון ולהכריע, כאילו במובנים האלה. הסוגיה פותחת באיזושהי שאלה, כן, שהיא לא נראית לי כזאת, לא נראית לנו כזאת שאלה, שאלת מחץ, אבל דיני המונות בשלושה, גזלות וחבלות בשלושה, כן, למה צריך להגיד גם דיני המונות וגם גזלות וחבלות, וההבחנה שהגמרא מעלה זה ההבחנה בין גזלות וחבלות לבין הודעות והלוואות. ואני חושב שאחרי שאנחנו רואים את הפסוקים, אז פתאום ההבחנה הזאת של הגמרא בין גזלות וחבלות לבין הודעות והלוואות, פתאום היא מהירה, פתאום היא מאוד מאוד הגיונית, היא מאוד מובנת. הודעות והלוואות זה בעצם שני אנשים שעשו הסכם ביניהם, הסכם הלוואה או הסכם אחר. הם שניהם חתומים על שטר, או שיש עדים, לא משנה בה. עכשיו הם, מתוך ההסכם שהם הסכימו ביניהם, הם באים אחרי זה אליי שאני אעזור להם בעצם להתנהל בתוך ההסכם שלהם. ממילא, מה מקור הסמכות שלי? הם בעצמם, הם פנו אלינו, הם באו אלינו. הם חייבו את עצמם בתוך ההסכם המשותף שלהם, בעצם לאיזושהי מחויבות הדדית, ואני רק בא לפתור את הסבך. אז מקרה כזה יכול להיות שלא צריך אלוהים, לא צריך מומחים. לא צריך מומחים בגלל שאני לא צריך סמכות. מה מקור הסמכות? הם בעצמם מקור הסמכות. אם הם מקור הסמכות, אז אני לא צריך סמכות עצמית, אז אני לא צריך להיות דיין סמוך. בסדר, אני כבר נכנס אתכם, נופל עליכם משום מקום, כן, על ההבחנה בין הדיוטות, לבין דיינים מומחים. בסדר, אבל מצד שני, אם הבית דין הזה, הם בעצם אלוהים. הם אלוהים, הם בעצם באים לשקף ולייצג את רצון השם. כן, קודשא בריחו נגד, ככה היא כתוב בעצם על כתב התביעה, קודשא בריחו נגד פלוני. טוב, בשביל להיות קודשא בריחו אתה צריך להיות סמוך, אתה צריך להיות באמת אחד כזה, שהוסמך להיות מייצג של קודשא בריחו בדין. בוודאי שאז גם כן תהיה לנו אולי דרישה יותר חזקה, לזה שזה יהיה הרכב של בית דין,
שתהיו אלוהים. כן, ולא כל אחד יכול, לא כל אחד ולא אחד, כן, צריך שיהיה הרכב של בית דין שיכול להיות אלוהים, שהוא זה שיכול באמת להיות ייצוג של אלוקים ולבוא ו, ולהיות, ולת, כן, לתבוע בשם הקדוש ברוך הוא. אבל אם זה ככה, אדם לא נתניה לבית דין שמעלה לעשות את זה. מה זה? אם זה ככה, למה לא בית דין שמעלה מתעסק בזה? כי אנחנו צריכים שהאמת תתגלה בתוך המציאות שלנו, בעולם, בחיים. לא שיהיה בית דין שמעלה. אז התורה מחדשת שלו, התורה מחדשת שאנחנו רוצים ש, שיה, שהצדק האלוקי יתגלה בתוך המציאות, וממילא אנחנו, התורה מייסדת את אותם כן, גופים שהם, שישפטו וידונו, אבל בתוך הגופים הללו אז יש באמת סוגים שונים, יש תפקידים שונים ויש סמכות שונה ויש גם אולי דרישות שונות מכל אחד מהרכבים האלה. מי צריך לאייש אותו, מה נעלה הדיון שלו, כאילו שבמובן הזה יש הבדלים ביניהם. אם זה בידי שמיים, לא היה בחירה חופשית, שבוך היה באמת מניק את כל המחלל הישבה, מזיד. מסקילה, אז בכל מקרה. טוב, ועוד תפקיד שלישי של הבית דין הזה, זה תפקיד שהוא לא, כן, הוא לא שיפוטי בכלל, הוא התפקיד שהזכרנו קודם, שזה תפקיד שהוא תפקיד ייצוגי. כלומר, בית הדין הוא גם מייצג, הוא גם מייצג של האומה, שזה תחת, כן, תחת הכותרת של זקניך, שבעצם הבית דין הם יכולים לייצג את עם ישראל, ומקום שבו צריך ייצוג, כמו בחליצה ובמעון, ובעוד הקשרים אחרים, שצריך איזשהו ייצוג של עם ישראל, ואז בית הדין הזה של שלושה יכול להיות בעצם ייצוג של עם ישראל, כן, זה יכול להיות שגם עיבור החודש, ואז השאלה באמת, כאילו מה זה שלושה וחמישה ושבעה. טוב, אבל בגדול, מה שאנחנו מוצאים במשנה לגבי ה, כן, הבית דין הזה, זה בעיקר אני חושב שלושה תפקידים, תפקיד אחד, זה התפקיד של הוראת ההלכה, תפקיד שני, זה באמת הסמכות, שזה בעולם של ה, של החיובים, לחייב, ותפקיד שלישי זה תפקיד שיותר תפקיד ייצוגי. חוץ מזה יש לנו את הסנהדרין הקטנה, שגם כן מהפסוקים בספר במדבר אנחנו לומדים שצריך שתהיה עדה. אז זה בעצם בית דין שמורכב מעדה, והמשנה, כן, דורשת עדה מצלת, עדה שופט, עדה מצלת, כמו צריך שיש שתי פעמיים עדה, ואחרי זה גם כן צריך שיהיה אפשרות הכרעה, אז ככה מגיעים ל-23, ויש לנו את הסמכות, כן, את הבית דין הגדול, שזה סנהדרין הגדולה, שהמקור שלה מהפסוקים של משה רבנו, וה-70 זקנים, 70 ועוד משה רבנו, והצעתי מן הרוח, זה בעצם הבית דין הגדול של 71 זקנים, שכן, גם עליהם לא דיברנו בהרחבה, אבל בגדול יש להם כמה וכמה תפקידים, גם תפקידים שקשורים למישור הלאומי, וגם תפקידים שקשורים למישור התורני, ובזה, בעזרת השם, נעסוק בנפרד. מי עוד כתוב שהיה שפט יחידי? שפטה יחידית, מה? כן, אז השאלה באמת, אז מי שדי מפורש שהשיפוט שלה קשור לעניין הזה, זה דבורה, שהיא שופטה תחת התומר, כמו באמת גם שם השיפוט שלה, אפשר להבין אותו גם בהקשר הזה, שבעצם באים אליה ושואלים אותה, והיא אומרת מה נכון לעשות, ובמובן הזה, כן, יכול להיות שיש מקום בתורה, כן, גם לשופט במקרא, גם לשופט שהוא יחיד, ובעצם אנחנו נראה את זה בסוגיות, את כל את השאלות הללו, את הדיונים האלה. זה בעצם התפקיד של הכהן הגדול. של האמת הוא שפט בין אדם לחברו במובנים האלה של, של הדין. אלי. שזה עוד דיון, האם אישה קשרה לדין, כן, שזה דיון גדול, רחב. בראשונים, יש תוספות משתמע ממנו שכן, שישקשר על הדין.
סתירה בתוספות לגבי השאלה הזאת, מחלוקת בין התוספותים. טוב. אני רוצה להיכנס, לגעת פה, כן, להיכנס מפה לאיזו שאלה יותר יסודית ומהותית, ולתת בה קריאת כיוון. והשאלה היא שאלה בכלל לגבי המשפט בעם ישראל, מה המטרה של המשפט? האם מטרת המשפט זה להסדיר את היחסים? בעצם בסוף משפט בישראל זה כמו להבדיל, אבל כמו, כן, לא עשה כן חוק משפטים בעל ידעום, אבל גם המשפט בישראל כמו המשפט של האומות, יש לו תפקיד אחד, וזה להסדיר את היחסים, יש סכסוכים, יש כל מיני מצבים בין אדם לחברו, והתורה בחושן משפט בעצם באה לפתור את הסכסוכים, לפתור את הבעיות. שזאת הבנה אחת. הבנה שנייה, שיש לה כמה וכמה מקורות, שהתפקיד של המשפט בישראל הוא לא לפתור את הסכסוכים, אלא התפקיד של המשפט בישראל זה לגלות את רצון השם, לגלות את דבר השם. וגם כאשר בעצם זה פותר סכסוך, אבל בסוף בסוף המטרה העמוקה, המטרה המהותית של המשפט, זה לגלות את דבר השם. כלומר, אני אגיד זה בצורה חריפה קצת, במהות אין הבדל עקרוני בין אור החיים יורה דעה לבין חושן משפט. כמו שבאור החיים או ביורה דעה יש לי מצווה מסוימת, יש איזו הלכה שאני צריך לקיים אותה, וההלכה הזאת היא לא קשורה בעצם באופן ישיר לשאלה של תיקון החברה, אלא זה בין אדם למקום. אפשר להבין שגם המשפט, גם חושן משפט, זה בעצם בין אדם למקום. שהקדוש ברוך הוא רוצה שככה הדברים יתרחשו בתוך העולם, בתוך המציאות, וזה לא קשור לשאלה של תיקון החברה. מי שככה מנסח את הדברים האלה בצורה מאוד מאוד מחודדת, זה ארן, ארן בדרשות ארן, שארן טוען שהתפקיד של הכהן, כן, של השופט, זה תפקיד של בן אדם למקום. הוא בעצם צריך להגיד מה רצון השם. וכל הנושא של תיקון החברה, זה באמת לא מעניין אותו, זה לא מעסיק אותו, זה לא משנה אם ההוראה הזאת מתקנת את החברה ועוזרת לקיום החברה או לא, או שהיא לא, אלא אם זה רצון השם, אז זה רצון השם. צריך עכשיו לדון בכל אחד מפרטי ההלכה, באיזה מובן אנחנו רואים אותו גם כמשהו שיכול לתקן את החברה, או שבעצם זה רצון השם. אחת הסוגיות שמאוד מעוררות, אפילו כעס אפשר לומר, זה העונש של אונס, כן, שאונס צריך שלם מהכסף, ועוד הוא יכול לקחת אותה לאישה, ולא יכול לשחק כל ימיו, כאילו שזה נשמע, בעולם שלנו זה נשמע דבר שהוא אבסורדי, כאילו זה לא הגיוני. גם מפתה, 50 כסף, כאילו זה הכל, כאילו זה, ועוד אנשים אחרים, כן, דוגמה נוספת שפשר לתת, זה כל העולם של נזקי חבלה. פרק החובל, ובבא קמא, אז השיעורים של התשלום של חבלה, אדם שחובל בחברו, הם שיעורים מאוד מאוד מינימליסטיים, כמו בעצם השיעורים, העומדנים של חז"ל, בעקבות הפסוקים, את סכומי התשלום, זה משהו שהוא מאוד מאוד מינימלי. ואם היינו היום פוסקים, כן, היום אנחנו כמובן לא פוסקים על פי ההלכה, על פי התורה, בתחומים האלה של הענישה, אבל כשנשפוט על פי תורה, אז בעצם זה יוצא לפעמים ממש ממש אבסורדי, כאילו זה לא הגיוני, כאילו שבאדם חובל בחבר שלו, פוגע בו, וכן, בעצם משלם סכומים ממש מצחיקים, כאילו על החבלה הזו. מה? גרמה בכלל, זו עוד סוגיה כאובה, כן, שהיום אפשר לעשות, מה שאתה רוצה, אתה יכול לעשות בגרמה, וגרמה בנזיקין פטור, ברצח ודאי, כן, אבל גם בנזיקין. ואז בעצם יש פה שאלות מאוד מאוד גדולות וכבדות, וההתמודדות של הרן, בדרשות שלו עם השאלה הזאת, זה באמת, אל תנסו לראות איך דין תורה פותר את השאלות של החברה. כי דין תורה לא נועד לפתור את בעיות החברה. אלא דין תורה נועד בעצם לגלות את ה, כן, במושגים של הכוזרי, את העניין האלוקי באומה. כמו שתפילין וציצית וסוכה ולולב, אתה לא שואל איך הדבר הזה מתקן את החברה, אז גם בסוף המשפטים הם קודם כל נועדו ליצור סדרים כאלה,
שבסדרים האלה העניין האלוקי יכול לשרות באומה. במקביל יש מערכת אחרת, וזה המערכת של, של, של המלך, כן, של משפט המלך, משפט המלך, התפקיד של המלך זה כן להצליח ולהנהיג את הדברים בצורה שהיא מותמת, ולכן בעצם שתי המערכות האלה עובדות במקביל. מצד אחד יש, ניתן דוגמה למשל, בנושא של עונש של אונס, אז מצד אחד יהיה דין התורה, ודין התורה יחייב כמה שהוא מחייב, אבל כשמלך יראה שעל פי תנאי הדור מתאים לאנוש את האונס, עונש הרבה יותר כבד ורציני, ואולי אפילו להכניס אותו לבית סוהר, אז זה כבר יהיה חלק ממשפט המלך, וזה יהיה כבר משהו אחר, זה יהיה לתיקון החברה. ואז שתי המערכות האלה בעצם לפי הר"ן עובדות במקביל. ממילא הר"ן מפקיע את כל העולם של חושן משפט, את כל העולם של ה... כן, מה התפקיד של הדיין? מה הדיין צריך לעשות? הוא צריך לעשות את, את הצדק במציאות, או לגלות את רצון התורה. אנחנו מאמינים שבדרך כלל זה אותו דבר, הבא התניה. אבל השאלה באמת מה מרכז הכובד, מה עיקר הסיפור? עיקר הסיפור זה רצון השם, זה הדין, זאת ההלכה, ככה זה צריך להיות, או שלא, אתה צריך לפתור את, את הסכסוך במציאות, אתה צריך לגרום לכך ש, שהאמת המציאותית בעצם תצא לאור, שבסוף כאילו הצדק האנושי בעצם בתוך המעולם, בתוך המציאות יתגלה. נחזור לזה בסוגיית פשרה. סוגיית פשרה זה אחת הסוגיות שבעצם מעלות את, את הדיון הזה ממש בצורה מאוד מאוד חדה ומאוד מחודדת, כן, את השאלה הזאת. האם פשרה זה דבר טוב או לא טוב? אז מצד המערכות יחסים, מצד לסדר את, כן, את, את המציאות, אז דווקא פשרה זה רעיון מאוד טוב, כי בסוף אף אחד לא מבסוט, שני מבסוטים, אבל בעצם הולכים הביתה ובסדר, ממשיכים הלאה. אבל מצד שני, אם יש פה איזשהו רצון לגלות את, את האמת האלוקית התאורה, אז פשרה זה דבר הכי גרוע שיכול להיות. כי פשרה זה בטוח לא האמת המציאותית. בטוח לא האמת של התורה. כן, כאילו, סליחה. הפשרה בטוח לא האמת של המציאות. הפשרה היא טובה להשקיט אותם שיצאו מבסוטים. אבל בסוף, מבחינת האמת המוחלטת של מה שאמור להיות פה, אז הפשרה היא בטוח שהיא חוטאת למה שצריך להיות פה. אז את האנשים סידרנו, אבל את רצון השם לא סידרנו. כי אם האמת התורנית, שכן פלוני זכאי או אלמוני זכאי, אז בעצם אז חייב להיות שהאמת הזאת תתגלה בתוך המציאות, ואולי זה חלק מהוויכוח והדיון בסוגיה סביב הנושא של פשרה, שנגיע לזה בעזרת השם במשך הפרק. יש מקור אחד מאוד מעניין, אני אזכיר אותו עכשיו, כן, זה אני כבר שורף לעצמי את, את הדובדבנים של ההמשך, אבל יש בעל שם טוב על התורה, פרשת משפטים, שמתייחס בעצם עם הסוגיה הזאת בצורה ממש מיוחדת, ובוא בפתיחה כבר נזכיר אותו, שלביא אותנו להמשיך. בזוהר בפרשת משפטים כתוב, בתחילת פרשת משפטים בזוהר, כתוב ואלה סדרי הגלגולים. גלגולי נשמות. אז הבעל שם טוב שואל, מה הקשר? אלה המשפטים שתשים לפניהם, איך סדרי הגלגולים עכשיו? אז אומר הבעל שם טוב, שבעצם המשפט, הוא לוקח בחשבון גם גלגולים קודמים. כי לפעמים הדיין דן לפי מה שנראה לו אמיתי. ובעצם הוא לא מצליח לכוון לאמת המציאותית. ואז הוא מתוסכל, הוא חושב שהוציאים תחת ידו, כן, משפט עוול. ואז בעצם אומר הזוהר, תדע לך שהאמת שיוצא דרך המשפט, היא לוקחת בחשבון גם את הגלגולים הקודמים. ויכול להיות שבגלגול קודם בעצם הוא היה חייב לו כסף, ועכשיו למרות שזה נראה לך לא אמיתי, אז בעצם זה כן, זה כן צודק, זה כן נכון בפרספקטיבה הרחבה האלוקית שכוללת גם גלגולים אחרים. ואז מסופר שם, שהמגיד מזריץ שאלת הבעל שם טוב על הזוהר הזה. והבעל שם טוב אמר לו למגיד, כן, תלמידו, אמר לו, לך למקום מסוים, תשב שם בשעה מסוימת, תראה משהו, תראה מה קורה שם ותחזור ותספר לי. אז המגיד הלך לשם, לאותו מקום שהבעל שם טוב אמר לו, והוא ראה איזושהי מרכבה מגיעה, יהודי עשיר, שיורד, נח קצת, ויורד ביחד, כאילו לוקח איתו כשהוא יורד מהמרכבה, איזה ארנק, כן, מנופח של כסף, וכשהוא חוזר חזרה למרכבה שלו, הוא שוכח את הארנק הזה שם ליד העץ. ונוסע.
ואז מגיע עוד איש, עובר ליד העץ, רואה את הארנק הזה, לוקח את הכסף והולך. ואחרי זה מגיע אדם שלישי, שהוא היה, כן, הוא כותב, אני הוא נחי רוח, איזה מסכן כזה, נבח בקושי זז, איזה... הולך ומתיישב שם. ואז חוזר העשיר. והוא רואה את המסכן הזה, אומר לו, איפה הכסף שלי? אז הוא אומר לו, לא יודע מה אתה רוצה ממני. קיצור, בטוח שהוא משקר, והעשיר כיסח אותו מכות. שם זה כתוב במילים אחרות. ניפח אותו. וגמר להרביץ לו והלך, הוא שכב שם מסכן. בטח המגיד רץ לעזור לו וזה, אבל אחרי זה הוא חזר לבעל שם טוב. ואמר לו, מה זה העוול הזה? כאילו, איך יכול להיות דבר כזה בעולם? אז אמר לבעל שם טוב, בגלגול הקודם, היהודי, העשיר הזה, היהודי השני, כן, היהודי השני שלקח את הכסף, הפקיד אצל העשיר כסף, והעשיר הכחיש, שיקר, אמר שלא הפקדת, כפר בפיקדון, והדיין שדן ביניהם היה האדם השלישי הזה, שברשלנות בעצם פתר את העשיר. אז עכשיו הכסף, כן, חזר למי שזה הגיע לו, ועדיין חטף את המכות. היה לך סיפור דומה? מה, אתה יודע, בגלגולים קודמים? בגלגול קודם? ואומר שם, כותב שם בהערות על בעל שם טוב, וזה הכוונה של מה שכתוב משנה בסוף מסכת פאה, שברוך הגבר שרפתח בהשם והיה שם מבטחו, זה דיין שדן דין אמת לעמיתו. אז הוא שואל, מה הקשר בין לדון דין לבין שאתה צריך ביטחון בהשם? לדון דין, מה אתה צריך להיות בוטח בהשם? אז הוא אומר, כי לפעמים דיין, כמובן שהדיין צריך לנסות להוציא את האמת, כן, לאור. דיין לא יכול להתרשה. אם הוא יתרשה, לכתוב את המכות כמו הזקן, כמו הוא, כן? אבל כשהוא מנסה בכל כוחו להוציא את הדין לעמיתו, אבל באיזושהי נקודה עמוקה בלב הוא מרגיש שאולי הדין לא יצא לעמיתו, אז בעצם ברוך הגבר שיפתח בהשם, צריך לפתוח בהשם. לדעת שבסוף אני פועל על פי ההלכה, על פי הדין, על פי החושן משפט, על פי מה שהתורה אומרת, כמובן בהתאם למציאות שאותה אני פוגש. וצריך לדעת שבסוף אלוקים נמצא בדתל. והפסק שלי הוא פסק שהקדוש ברוך הוא בעצם חותם עליו. הוא נמצא שם, הקדוש ברוך הוא דן, זה לא אני דן. וכשהקדוש ברוך הוא דן, אז לפעמים הוא רואה דברים שאני לא רואה. לפעמים חלק מהסיפור זה גם דברים שקרו בגלגולים קודמים. מה? אמרתי, צריך לדון על פי ההלכה. כלומר, אתה חייב כדי להיות, אם אתה רוצה להיות נציג של הקדוש ברוך הוא בדין. אתה חייב קודם כל. אבל אלוקים לא ישרה בדין. הוא לא ישרה בדין, הקדוש ברוך הוא שורה בדין רק בדין שהוא על פי התורה, על פי מה שהוא כתב לעשות. אנחנו פוסקים על פי מה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו לעשות. לא מדובר על בן אדם שבא באופן שרירותי ועושה מה שבא. דובר על דיין שהוא באמת נציג של הקדוש ברוך הוא, למה? כי הוא דן על פי דין תורה. אלא מה? לפעמים על פי דין תורה, כן, אפשר להגיע, כן? לא שלא על פי דין תורה מגיעים תמיד לאמת, אני חושב שזה כאילו זה, כן, שלא נחשוב בנאיביות שזה ככה, כן? אבל גם בדין תורה, לא תמיד, האמת יוצאת לאור. מה? נכון, מצד שני יש דין מרומי. כלומר, אם אתה מרגיש שזה הולך למקומות לא טובים, אתה צריך בעצם למשוך ידיים מהדין. זה דין מרומי. אבל אם אתה לא, יש לך דין, אתה חושב שזה, אבל יש איזה נקודה שאתה לא שקיט. לפני הרבה שנים, אבא שלי היה באיזה דין תורה, עם איזה עמותה, וכמובן שהאמת הייתה מאוד ברורה, ובדין תורה הוא הפסיד. בגלל שהצד השני, לקחו איזה טוען רבני שקרן מדופלם, שהצליח להרבב את הבית דין, וזה היה לו ממש משבר אמוני, כי לא יכול להיות שבדין תורה השקרן מנצח, איך זה קורה דבר כזה? אז הבאתי לו את הבעל שם טוב הזה. קצת עזר לו. אבל זה בעצם מגביה את המבט. בעצם זה אומר, ברור שמבחינת המגמה של הדין, הדין אמור להוציא את האמת לאור. אבל מצד שני, שאנחנו דנים על פי דין תורה, צריך לדעת שאלוקים נמצא בדעת אל. כלומר, בעצם הישיבה של הבית דין, כן, בית דין של תורה, שמנציגיו של הקדוש ברוך הוא, הגותו על ירצי סדה, אז ממילא גם יש סייעתא דשמיא, שכן, גם כן, האמת האלוקית יצא לאור, והאמת האלוקית לפעמים, כאילו זה באמת פרספקטיבה יותר גדולה ורחבה. בסדר, עכשיו אני חושב שזה כן קשור לשאלה של, מה מטרת הבית דין, מה תפקיד הבית דין? ובאמת שהבית דין, כל התפקיד שלו זה רק תפקיד של
לסדר את המציאות. כן, אז פה באמת זה הצד הנמוך יותר של הבדין, כן, שלפתור את הסכסוך, את הבעיה. ופה באמת גם דיין אחד, תיאורטית, יכול להיות, כן, שאם באים אליו שניים וכולי, הוא בורר, ומקור הסמכות זה בעלי הדין. בסדר, אז פה לא צריך את ה... הוא ידון על פי הדין, על פי ההלכה, כי יש חובה לדון על פי ההלכה. אבל בסוף זה לא הצד הגבוה של... וזה גם כשאין בית דין סמוכים, אז אפשר לדון את הדין הזה. אבל כשמדובר באמת על בית דין, שבא לגלות את רצון השם בתוך המציאות, אם בניסוח של הרבנו יונה, אם בניסוח של הבעל שם טוב, אז כשיש בית דין כזה, אז פה צריך בית דין, שבאמת בית דין של סמוכים, פה צריך באמת בית דין שיש לו סמכות, שהוא באמת, כן, בעצם ממשה רבנו, תלמיד לרב, כן, שמח, איך תתחדש הסמיכה, זה עוד נושא שבזרת השם נעסוק בו בהמשך, כן, אבל היה פולמוס, כן, פולמוס הסמיכה בצפת, כאילו נדבר על זה בעזרת השם בהמשך. אבל הדרישה הבסיסית זה קודם כל שבאמת זה יהיו דיינים כאלה, שבאמת הם נציגי הקדוש ברוך הוא בעולם, במציאות, ואז באמת הם יכולים לגלות את רצון השם בצורה השלמה והתאורה שלו. יש איזו פסקה של הרב חרלאפ, פסקה מטלטלת, שהוא כותב שכל זה שסובבה השגחה האלוקית, שיש סכסוך וריב בין פלוני לאלמוני, זה רק כדי שרצון השם יתגלה. בעצם הוויכוח והסכסוך הוא איך היא תמצא כדי לגלות את רצון השם, ולא הפוך, כן? שזה הבדל בין משפט ישראל למשפט העמים. משפט העמים, בעצם כל המשפט בא רק לפתור, אין פה איזה ערכים גדולים שצריכים להתגלות, אלא צריך, יש פה מריבה וסכסוך, כמובן בתוך מבט רחב, כן? על כל החברה. אבל בתורה, כן? זה הייחוד של דיני תורה, לפי מה שהרח העולת כותב, שלהפך, כאילו שדווקא הרצון העליון הוא שרצון השם יתגלה, כן, הדין האלוקי יתגלה, והמציאות מסובבת סכסוכים כדי שאותו דין יתגלה. קצת קיצוני, המבט הזה, כן, אבל זה ככה, זה בכיוון. כמה משפטים על המשנות של המסכת. אז מי שהספיק לעבור על המשנות המסכת, אז הזכרתי בקיצור, בעצם השלושה פרקים הראשונים, פרק שני הוא פרק מיוחד, אבל בגדול היחידה, שלושת הפרקים הראשונים, זאת היחידה שעוסקת בבית דין של שלושה, ופרק שלישי, כן, יש בו כבר מעבר לבדיקות ולחקירות, ופרק רביעי הוא הפרק של המעבר. אחד דיני אמונות, אחד דיני נפשות בדרשה וחקירה, מה דיני אמונות, דיני נפשות, בעצם המעבר בדיני אמונות, דיני נפשות, בעצם מתרחב בפרק הרביעי, ובפרק רביעי ואילך, אז עוסק בדיני נפשות, וגם פה זה מאוד מסודר, כלומר יש את סדרי הדין, שזה פרקים רביעי וחמישי, ופרק שישי כבר מתאר את אופן ביצוע הדין, הסדר הוא, המבנה הוא, סקילה, שריפה, הרג וחנק, לפי בעצם סדר מהחמור לקל, ובשני מעגלים, מעגל אחד זה איך מבצעים את הדין, שפרק שישי איך סוקלים, ואחרי זה בפרק שביעי איך נשרפים, אחרי זה במשנה ג' שם ביצוע הרג, ואחרי זה מצוות הנחנקים. ומפרק ז' משנה ד' עוברים, אחרי שהם תארים איך עושים את זה, אז מי הם אותם אנשים שחייבים בכל אחד מהמיטות האלה, ואז בפרק ז' משנה ד' אלו הנסכלים, והנסכלים זה הרבה, זה הקבוצה הכי גדולה, לכן זה ממשיך גם לתוך פרק שמיני לבין סורר ומורה, בסדר? ורק פרק תשיעי עובר למי הם הנשרפים, קצת נשרפים, אין הרבה נשרפים, כן? משני הנשרפים, בעל אישה וביתה ובת כהן שזינתה, זה שני הנשרפים, סטו, ואחרי זה מהנהרגים, אלו הם הנהרגים, ויפה. עכשיו אלו הם הנהרגים, ואז פרק עשירי. איפה אלו הנחנקים? איפה אלו הם הנחנקים? היה לנו אלו הם הנסכלים, נשרפים, נהרגים, הגעתי לסוף פרק תשיעי, ואז פתאום פרק עשירי, כל ישראל יש להם את חיי כל עולם הבא. אני באמצע. אז פרק 11 זה אלו הם הנחנקים.
עכשיו אני במשנה, בסדר? עכשיו, בגמרא זה מסודר, שפרק 11, אלו נחנקים, זה פרק עשירי. בפרק חלק, כל ישראל שמחנקו במה, זה פרק 11. למה? בגלל מה שאמרתי. בעצם הסדר של הגמרא הוא, אלו נסכלים, נשרפים, נרגים, נחנקים, ואחרי זה, כן, וזה מה שרשי כותב בתחילת פרק חלק במשנה, אחרי זה אנחנו עוברים למה? למה בא? כלומר, למרות שיש מיתות בית דין, וכל אלה ימותו בעונשי מיתות בית דין, אבל כל ישראל שלך חלק לעולם הבא, כן, כמו בעצם יש חלק לעולם הבא. אגב, זה שיש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אז מזכירים גם את אנשי עיר הנידחת, ובעצם כל החלק השני של הפרק, פרק חלק עוסק בהלכות עיר הנידחת. אבל כל ההלכות הללו של עיר הנידחת, זה בעצם רק סעיף בתוך אנשי עיר הנידחת, שאין להם חלק לעולם הבא. אז בעצם הסדר הוא, לפי אלו הן, ואלו הם הנחנקים, ואחרי אלו הנחנקים, פרק חלק, אלו שיש להם חלק לעולם הבא, כל ישראל יש חלק לעולם הבא, כן? כולל אותם אלה שכן נהרגו ועשו תשובה במיטתיו, ומי אין להם חלק לעולם הבא? אנשי עיר הנידחת בין השאר, ואז, אחרי שכבר, אנשי עיר הנידחת, אז גם מדברים על כל מיני הלכות שקשורות לעיר הנידחת. זה מה שקורה בגמרא, בבבלי. אבל גם בירושלמי, גם במשנה, אז זה לא ככה. אלא בעצם, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, פרק חלק הוא פרק עשירי, ואחרי זה אלה הנחנקים. מה ההיגיון בסידור הזה? הם כמו כולם. הם לא שונים שם חייבים מיתות בית דין. אז התוספות יום טוב שהפניתי אתכם כנראה שהספקתם לראות אותו, אומר שאנשי עיר הנידחת הם נהרגים. בסדר? אז בעצם עיקר הסדר של הפרק הוא כחלק מהנהרגים. אלה מהנהרגים, אנשי עיר הנידחת גם נהרגים. לפני זה הקדימו, כן, שכל ישראל שלהם חלק לעולם הבא, אחרי זה נגיד לך שהנהרגים האלה שזה עיר הנידחת, אז אין להם חלק לעולם הבא. אבל בעצם המיקום של פרק עשירי, כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא במשנה, זה בגלל החלק השני של הפרק, שעוסק באנשי עיר הנידחת, שהם נהרגים, וגם ממילא בהלכות שלהם. מה שכן, יש פה שני צדדים. היתרון של הסדר של המשנה, שבאמת כל האריכות בהלכות של עיר הנידחת, יותר הגיוני, יותר מסתבר, בגלל שבעצם אני עוסק בנהרגים, ובתוך העיסוק בנהרגים אני עוסק באנשי עיר הנידחת, כשאני עוסק באנשי עיר הנידחת, אז אני גם מפרט את ההלכות המיוחדות לאנשי עיר הנידחת. מצד שני, הקושי שכל החלק הראשון של הפרק, כל ישראל שלהם יחלך לעולם הבא, זה בעצם זה בסוגריים. מצד שני, לפי הסדר של הבבלי, אז בעצם כל האריכות בהלכות של עיר הנידחת, זה קצת מוזר, אבל מצד שני, החלק הראשון של הפרק, שעוסק באלה שיש להם חלק לעולם הבא, ואין להם חלק לעולם הבא, אז זה הגיוני ומתבקש, אחרי שסיימתי את כל מיתות בית דין, גם עם כל אלה נחנקים, אז אני עובר לדון באלה שיש להם חלק לעולם הבא. טוב, אז זה מבחינת הסדר של המסכת, ודיברנו על הפרק הראשון, כן, דיברנו על המבנה של הפרק, על הסוגים השונים, על הרכבים השונים של בית דין, ועל התפקידים השונים שלהם, והתמקדנו גם, באמת, בתוך הבית דין של שלושה, בשלושה תפקידים, יצא לנו שלוש על שלוש, כן? שלושה הרכבים, שלושה, 23 ו-71, ובתוך השלושה, יש לנו בעצם שלושה תפקידים מרכזיים, א', שיפוט, בית אלוהים, כן, שזה בעולם של האנישה, ושם צריך את הסמכות, וייצוג בכל התפקידים, בכל ההקשרים שבהם צריך אותם כזקניך, שמייצגו אותם ישראל. טוב, עד כאן.